טוב, השיר הבא זה גם מדבר על מי יבנה יבנה את בית בתל אביב, מי אשתו אשתו בזיכרון יעקב, מי את הכרם בראשון, מי אשתו פרדס ברחובות. אז אני אמרתי ליורשים של לוין קיפניס, הוא כתב את השיר הזה, שאלתי אותם, אפשר לשנות קצת? אני לא יכול, לתל אביב בנו כבר, את זיכרון יעקב ששתלו ועשו כרם, ובפרדסים ברחובות כבר עוקרים היום, לא נותנים, אז צריך לעשות משהו חדש. אמרתי להם, אני יכול לשנות את זה לשומרון ולערי יהודה? אמרו לי, מה פתאום? אמרתי להם, הסברתי להם, אתם יודעים מה? הוא אומר לי, אמרו לי היורשים, לך על זה. בסדר, אז אני הלכתי על זה. אני, כולם פה. בסדר.